אנחנו נעשה היום שיעור שלישי בעניין של We want משיח now. וננסה לעשות איזה הסבר על מה קורה בזמן שמשיח מתחיל להתגלות, ונראה לפחות שלב אחד בתוך העניין הזה, איך נראה העניין. אז בואו נקדים קודם איזו הקדמה קלה, כדי שנוכל להיכנס לנושא הזה. באופן כללי אנחנו יודעים כשמדובר על העניין של משיח, אז יש בזוהר כמה מאמרים על המשיח. המשיח שמות, דף מספר 7, זה שאנחנו לומדים עכשיו, שם נראה לי זה המאמר העיקרי, בעניין של הסבר של מה זה משיח ומה יהיה בזמן הזה. ויש כמה חלקים להסבר הזה. אנחנו נתחיל בעניין של המשיח עצמו. זאת אומרת, כשהוא מתחיל לדבר בעניין של המשיח, אז הוא קודם כל מדבר על העניין של משיח בזמן הגלות. וזה היה שני השורים שדיברנו עליהם עד עכשיו. שאיך נראה המשיח בזמן הגלות. והכוונה, זה כשאנחנו תופסים משיח, אז צריך לזכור שהמשיח זה... מדובר פה על הקיום של התכלית של הרצון של הקדוש ברוך הוא להתגלות בתחתונים. זה הקטע של משיח. שהתגלה כבודו בתחתונים. הוא בעצם נלחם על הדבר הזה. זאת אומרת, הוא נלחם נגד הערב רב שמסתיר את הדבר הזה, ורוצה לקחת את זה בכלל לכיוון אחר. שאנחנו רואים את זה בצורה הכי חזקה שיכולה להיות בדור שלנו, בקטע של ההשתלטות של האולימינטי. זאת אומרת, העניין של אולימינטי תמיד היה. תמיד היה דבר כזה. אתה רואה למשל אצל האדומים, כן? אצל הרומאים הכוונה. אז אתה רואה שהרומאים בכל היום, כי מחר נמות. מה זאת אומרת כי מחר נמות? הכוונה שלהם, זאת אומרת שהם תופסו שכל מה שיש פה זה המציאות של מה שאנחנו רואים מול עיניך, מול עינינו. ואנחנו צריכים למצוא איזה דרך לנהל את המציאות הזאת באופן שיהיה לנו את הצורה הכי טובה לחיות בה. כן? והאולימינטי זה שכלול של הדבר הזה בדור שלנו, תוך שימוש באמצעים, בכל האמצעים שהם יכולים, ויש להם הרבה כוחות. וכל הכוחות שלהם זה באים מהדפיציט שלנו בכוח של המשיח. כן? והמשיח הוא בדיוק בדבר הזה נלחם. זאת אומרת, הם מנסים לקחת את העולם הזה לעניין שלהם. עושים את זה בצורה מתוחכמת. אם מישהו זוכר, אז עשינו סקירה על סרט שקוראים לזה לוסי. ולוסי זה סרט שעשו אותו כבר לפני כמה וכמה שנים. והוא סרט שמביא לידי גילוי את כל השיטה האולימינטית. ממש. וזה סרט הוליוודי שהצליח מאוד להיכנס לבתים של כל אלה שאוהבים קולנוע. כי עשו את זה כמו שאמרנו אז עם השחקנים הכי טובים, הבמאים הכי טובים, הפקה חבל על הזמן. ואתה רואה שהסרט הזה הוא מדבר על מה? על knowledge, על הידע. זאת אומרת שהם תופסים שהאדם זה דבר חכם, ויש חוכמה בעולם בלי גבול, זה הם יודעים את זה בלי עניין, ויודעים שהאדם ממצא מעט מאוד מכוחות השכל שלו, והם תופסים את זה כאתגר, כן? להעצים את המציאות האנושית באופן שנשליט כאן איזה עולם על פי השכל. ומישהו יסתכל טוב, אז יראה שאחד מהיועצים הגדולים ביותר של שוואב,
שהוא השפיץ של אחד מהשפיצים שלהם, אני לא יודע אם יש, אפשר להגיד בפירמידה כמה שפיצים, כן? אבל אם יש שם איזה מישהו שהוא שפיץ, זה הוא. השפיץ הידוע. זה שוואב. האוסטרי הזה, כן? צאצא של הנאצים. במלוא מובן המילה. אתה מבין? כל ה... אם יש מישהו מיוחס לנאצים, זהו. כי הנאצים היו אילומינטים בעצם. זאת אומרת, זה מה שהם רצו, זה להשליט את התרבות האנושית בניגוד לתרבות האלוקית. וזה לכן היהודים הפריעו להם, ויהודים לכן היוו מטרה להשמדה על ידם. והאילומינטים של היום, אותו דבר. כן, רק שהם עושים את זה בצורה יותר עדינה, מתוחכמת. אני לא יודע אם זה עדינה, כי זה לא עדין, אבל זה יותר מתוחכם. כן, ומה שהם מנסים לעשות, תסתכלו על נוח הררי. זה השם שלו, נוח הררי, משהו, לא זוכר. יובל נוח הררי. יובל נוח הררי. כן, שזה הומו, שמעצם הקיום שלו בתור הומו פעיל, זאת אומרת שהוא בכלל לא מבין, הוא ניתק את עצמו מתכלית הקיום. זאת אומרת, הוא לקח את הצורה האנושית שיש בו, וטוב, זה צריך להבין למה זה נהיה ככה, כן? זה בגלל גלגולים קודמים, כל מיני סיפורים. למה בן אדם נהיה, למה נהיה לו את הבעיה הזאת. אבל בקיצור, מה שאתה רואה, אתה רואה שיש לך כאן איזה מישהו, גאון על כזה, שמנסה להשליט את השכל שלו על המציאות. כן, וזה כביכול הצד האולימינטי שבו, וכל האולימינטי הם כאלה. והקטע הוא זה שהם חושבים שאפשר להגיע לאיזה מצב של להגביר את היכולת של האדם מבחינה אינטלקטואלית, ואז להכניס סדר יותר עמוק לתוך המציאות הזאת. יותר מתוחכם, יותר מדעי, יותר אמיתי, יותר יפה, יותר שוכלל. וזה הגאולה שהם מצפים לה. גאולה אולימינטית. כמובן שהדבר הזה אצלנו בלשון החכמים זה נקרא ערב רב. שזה ערב רב זה עמלק. שהקטע של עמלק, כן, יש מאמר בזוהר על 5 בחינות של עמלק. שזה נגד שם הוויה, שיש בו 4 אותיות בקוצו של יוד, וכל אחד מהבחינות האלה היא בחינה מסוימת בעמלק, והם כולם ערב רב, הם נקראים, כן? אז ערב רב בעצם, השורש שלו זה עמלק, והמשיח הוא נלחם בהם. כן, הוא נלחם בערב רב, והוא נלחם בעמלק, ואחריתו עדי עובד. זאת אומרת שאחריתו עדי עובד, זאת אומרת שעד סוף הסיפור פה, אנחנו בקטע הזה איתם. נלחמים איתם, עם הערב רב האלה, עם העמלקים. שמה שהם מנסים לעשות, עמלק מה שהוא ניסה לעשות, הוא ניסה לחתוך את הצורה האנושית מהצד הגבוה שלה. שזה מה שאומרים שהעמלק זה מלכותא בלא תגא. זה מלכות בלי כתר. שהכתר, אצל מלך בישראל הוא מציין את החיבור שלו למציאות העליונה. כן, וזה מלך. שהוא ממליך את הקדוש ברוך הוא, כן, והוא חי פה בעולם התחתון, באופן שהוא מודע לעובדה שיש פה איזה צד שהוא מעבר לנראה לעין, שהוא בעצם מנהל את כל הסיפור הזה, וצריך ללמוד איך לעשות את זה, כן? עכשיו, זה הסיפור שלנו בעצם, כשאנחנו מדברים על משיח. עכשיו, אז מה קורה? אז אם אני מסתכל על הקטע הזה אז יש אולימינטי. אבל יש גם, זה לעומת זה עשה אלוקים. שהזה לעומת זה שעשה אלוקים זה המשיח. והמשיח זה מישהו או משהו שנמצא בעם ישראל תמיד. כי כמו שיש עמלק תמיד, אז גם אותם יש תמיד, המשיחים. וכשבא הזוהר ומדבר איתנו על מאמר ביאת משיח, הכוונה שלו זה להסביר את המשיח בשני מישורים. בפרט ובכלל. מה זאת אומרת בפרט? בפרט זאת אומרת שכל יהודי שנלחם
על על הזהות שלו בתור עבד השם. אז בהכרח הוא נכנס למלחמות האלה שאנחנו מדברים עליהן עכשיו, שזה המלחמות האלה של המשיח. וניסינו להדגים חלק מהעניין הזה בשני השיעורים הקודמים. זאת אומרת, איך זה בא לידי ביטוי באופן פרטי באדם, אבל זה צריך לזכור שהזוהר מדבר על זה, אז הוא מדבר גם באופן כללי. זאת אומרת שכל עם ישראל, כן, זה נשמה אחת בעצם. והסוג של הנשמות בתוך הנשמה הזאת, שנלחמות על אור החוכמה, זאת אומרת, אור החוכמה זאת אומרת לדעת שאין עוד מלבדו, כן? אז הם הנשמות האלה באופן פרטי, אבל כל המציאות הזאת באופן כללי של נשמת אדם הראשון הזאת, אז יש בצד שהיא נלחמת על ההקמה של הצורה הזאת, שזה צורת אדם. שהאדם הזה הוא המשיח בעצם, כן, שאנחנו מדברים עליו. שזה מה שהאדם הראשון היה צריך לעשות, בגן עדן שלו. לכאורה, הקדוש ברוך הוא גלגל את זה שהוא יעשה את זה, רק הוא יעשה את זה בתוך עפר הארץ, בצורה שבה אנחנו חיים, בתוך גוף בשר, עם כל המכשולים וכל העניינים הקשים שיש בזה. וזה בדיוק מה שהוא רצה, כי רצה הקדוש ברוך הוא שיתגלה כבודו בתחתונים, הכוונה ששם הוא רצה שזה יהיה, לא בגן עדן העליון. כן, ועל זה דוד המלך בא ואומר שהקדוש ברוך הוא בא עלינו בעלילה. זאת אומרת, כאילו, אתה כתבת בספר תורה שלך שהאדם הראשון, משום שהוא חטא, אז אכן יש התגלגלויות של כל 6,000 שנה. אבל בעצם אתה רצית את זה לכתחילה. ודוד המלך לא בא בטרוניה, אלא הוא בא לספר לנו את זה. שאנחנו נדע שכך הוא הדבר. בכל אופן, אז כשדיברנו על הקטע הזה של משיח בזמן הגלות, אז אנחנו מדברים על זה, זה שיש עולם, שיש בו שליטה של ערב, שליטה של המלאקים, שליטה אולימינטית חזקה מאוד, ובתוך הדבר הזה יש לך איזה מישהו, או יש לך את הסוג הזה של נשמות, שהן נלחמות על הקטע הזה של אין עוד מלבדו. ומספרים לנו איך זה עובד. אז מספרים לנו שיש את הדבר הזה, שזה נקרא משיח, שהוא חי בגן עדן. מה זאת אומרת שהוא חי בגן עדן? זאת אומרת שהוא חי באיזה מקום שיש שם גן של חוכמה. זאת אומרת שהוא חי את החוכמה בעצם. זאת אומרת הוא תופס את כולם בחוכמה עשית, והוא מבין שכל הסיפור של העולם הזה, זה הקדוש ברוך הוא מסתכל בתורה, ובורא את האלם, והוא חווה את האלם הזה במין צורה כזאת. כמו איזה מין סיפור שהקדוש ברוך הוא מספר. וזה הגן עדן שלו. והגן עדן הזה יכול להיות מלווה בייסורים, זה לא גן עדן כמו שאנחנו מדמיינים סתם, איזה מישהו שניסה באחלה סטלבט, מתחת גן עדן של הערבים. כן, בדיוק. זאת אומרת, זה גן עדן מצד שהוא נמצא בגן של חוכמה, ובדרך כלל הקטע הוא זה שהחוכמה מאירה בו במין צורה כזאת, זה שחרף העובדה שיש פה איסורים, ויש פה כל מיני צרות נוראיות, והוא סובל את הצרות האלה, בהכרח. כן, כל יהודי שמנסה לחיות בצורה כזאת, אבל האור של החוכמה גובר. וזה, למשל, אחד מהדמויות, שהוא דמויות של משיח ודאי, כן? בזמן שלו זה היה הרמח"ל, בעל שם טוב. כן, אנשים כאלה. והם עמדו בניסיונות מאוד מאוד קשים. מאוד. והרמח"ל, הוא כתב על זה מפורש. הוא אמר שכל האיסורים הנוראים שהוא היה צריך לעבור, הקדוש ברוך הוא היה מפצה אותו באור של החוכמה. כן, זו הצורה שהוא היה חי בתוך הגן עדן הזה, כן? זה דוגמה, כן, שנוכל להבין על מה אנחנו מדברים. ומתואר בהתחלה של המאמר שלמדנו בשני השיעורים הקודמים,
על הקטע של איך הוא חי בגן עדן שלו. ומדובר על זה שהחכם הזה, או כל נשמה שיש לה את הקטע הזה, שהיא חיה בתוך הגן, כן, אז יש לה גם את המציאות הזאת שהיא חיה בעולם הזה, עם כל האיסורים שיש בעולם הזה וכו'. והאור החוכמה הוא זה שמושך אותו פנימה, לתוך המסתורין של העולם הזה, לתוך היופי שלו, לתוך העניין שהקדוש ברוך הוא עושה פה, כן? ויש הרבה חכמים שמנסים לעשות את זה, או הרבה נשמות שזה הקטע שלהם, ויש מדרגות בעניין הזה, כן? זאת אומרת, יש כאלה שהם יותר לפנים, יש כאלה שפחות, יש כאלה שהם מחוץ לגן, ומרכבות שלמות של צדיקים עומדים שם מחוץ לגן, כן? שהם יודעים שיש חכמים שנמצאים בתוך הסיפור הזה, כן? והם מקבלים את ההוראה שלהם, או מנסים להידבק בהם. כמו שאנחנו רואים, למשל, אדמו"ר מלובביץ', כן, הוא הדוגמה הקלאסית לאחד כזה. אתה מבין שהיה יושב בגן, ומרכבות שלמות של צדיקים מסביבו, מנסים להבין איך הוא מוליך את המציאות, ואיך הוא רואה את זה, ומנסים ללמוד ממנו להיכנס לתוך הגן בעצם. זה מה שבעצם הוא רוצה גם לעשות. כן, וכל הצדיקים הגדולים בעצם היו כאלה. כן. עכשיו, מסופר שם על זה שיש איזה מקום שבגן עדן עצמו, שקוראים לזה 1000 היכלין, ששם הוא נכנס בימים טובים, בשבתות, גם בראשי חודשים, שזה זמנים מיוחדים שהקדוש ברוך הוא כאילו מעלה אותו מעל המציאות הרגילה ונותן לו את האפשרות לראות את האור של השליטה והמלכות שלו, בכדי שהוא יכול להמשיך את זה אחר כך, כשהוא יורד לתוך המציאות של ימות החול. כן, שזה התפקיד בעצם של שבת, ימים טובים וראשי חודשים. זאת אומרת את האורות שאנחנו יכולים לקבל שם, נמשיך את זה אחרי זה לימות השבוע. כן, או אם זה יום טוב, אז כמו שאתם רואים, למשל ראש השנה, ראש השנה והימים שקשורים אל היום הזה, כן, אחרי זה יש חצי שנה עד פסח. וכל החצי שנה הזאת זה זה זמן שבו אנחנו מוציאים לפועל את מה שאנחנו חווינו בראש השנה. אותו דבר פסח. כן, עכשיו אנחנו בפסח. עכשיו אנחנו בפסח, אחרי ספירת העומר. ואחרי זה יש את כל החודשים של עד ראש השנה, עד תשרי. שבחודשים האלה מה שקורה, שמה מתגלה הנקודות שבהן אנחנו צריכים עבודה, שזה י"ז בתמוז, שזה חטא העגל, ואחרי זה בתשעה באב, חטא המרגלים. זאת אומרת שאנחנו כולנו מתקנים כל הזמן את התשעה באב, את חטא המרגלים, ואת חטא העגל. ומה שקורה זה שאנחנו בעצם כל שנה מתקנים את זה במדרגה יותר גבוהה. זה כמו מין ספירלה כזאת שעולה, המסגרת של השנים מכך, שכל שנה אתה בעצם מתקן רובד יותר עדין של חטא המרגלים וחטא העגל, בהתאם לפסח שהיה לך. כן, שמי שיצא מהעובי של מצרים, מהעובי הגלות של מצרים, אז הוא עכשיו צריך להתמודד עם החטא של העגל ועם הכפירה, כן? וכמה שהוא עושה תשובה ותיקון בדבר הזה, אז עכשיו הוא נכנס לראש השנה. ואז עכשיו עוד פעם בודקים אותו. וככה זה המערכת של החיים שלנו, בתור יהודים בעולם הזה. אבל בכל אופן, מה שאני רוצה להגיד, זה שכל המציאות הזאת של 1000 היכלין, זה מין סוג של כמו שבת, כן? זאת אומרת שזה מעלה אותך לאיזו נקודה גבוהה, שתתפוס את המלכות של בורא עולם, או שתקבל איזו זהות עם המלכות של בורא עולם, ותוכל לחוות את זה אחר כך, את האמונה של הדבר הזה בימים שיש בהם חושך, ימות החול.
אחרי זה הוא מציין עוד מקום אחד, כן, שהמקום הזה עוד צריך הרבה כנראה לימוד, לנסות להבין מה זה, שזה כאן ציפור. והוא אומר שכאן ציפור זה, זה, זה לפני ולפנים מאותם 1000 היכלים. שהיכל זה גימטריה מלכות. זאת אומרת, לא מלכות, זה שם אדנות. כן, שזה היכל זה גימטריה 65, ושם אדנות הגימטריה 35. והכוונה שבימים האלה, כמו שבת, בימים טובים, מתגלה המלכות של בורא עולם, ואותה אתה צריך להכניס לימות החול. אחר כך, כשמגיע הקטע שכאן ציפור, וכאן ציפור זה כבר סיפור קצת אחר, כן? כתוב שם, בכאן ציפור, כשהוא בא לתאר אותו, אז הוא בא מתאר את זה שיש שם את הקטע הזה של אותו, של הפרופירה דה מלכה. כן, שהפרופירה דה מלכה, מה העניין שלה? שאמרנו שהפרופירה דה מלכה זה הקטע הוא, זה שמספרים לך מעבר אם אתה היית ב1000 היכלים האלה, והבנת את המלכות של בורא עולם, עכשיו מספרים לך מה הוא עושה. עם המלכות הזאת. כן, זאת אומרת שהמלכות של בורא עולם, איך היא פועלת? המלכות זה בחינה של אמונה שאתה צריך להלביש את זה לעצמך, ואחרי שאתה מתחזק בקטע של האמונה, עכשיו אתה יכול להיכנס לתוך המערכת של הסיפור הזה, שמה בעצם קורה פה. שמי שאין לו אמונה, אין שום סיכוי שהוא יגיע לשם, הוא לא יכול להבין את זה. כן? ומראים לו את הפרופירה דה מלכה, זאת אומרת, מראים לו את הלבוש של העולם הזה. מראים לו את הלבוש של העולם הזה, זאת אומרת, מראים לו את הלבוש שבו הקדוש ברוך הוא מתלבש. שכתוב שבלבוש הזה יש את הרקמה, מרוקמים שם, הצורות של כל האומות שהראו לעם ישראל. כן, זה בעצם ההיסטוריה האנושית. זאת אומרת, שמי שמתבונן בהיסטוריה האנושית ומבין מה היה שם לכתחילה, אז הוא בעצם רואה את הסיפור של הנשמות, מה עובר עליהם. כן, מה עובר עליהם בתוך התהליך הזה של 6,000 שנה, כן? וזה הצורה של הגלות, זאת אומרת, בגלות נותנים למשיח הזה את האור של החוכמה הזאת, הוא סובל המשיח, אין מה לעשות. יש שליטה אולימינטית, והדבר הזה כמובן מתנגד למסגרת של החיים שלו, כן, בכל תוקף. והוא צריך להילחם נגד הדבר הזה, וכמו שאני אומר, כל יהודי הוא צריך להחזיק במודעות הזאת של הדעת שאנחנו נמצאים במצב שיש פה מלחמה שהיא עם ערב רב, וצריך לדעת שהערב רב הזה זה לא איזה משחק קטן, כן? וזה משהו מאוד מאוד בעייתי. כותב על זה האדמו"ר מקומרנה, בספר שלו, מגילת אסתר, אנחנו התחלנו ללמוד את זה, עוד לא הגענו לשם, יהיה רצון שאחרי הסיפור הזה ניכנס שוב למגילה של האסתר, ונתחיל ללמוד על הפרופירה דה מלכה, מה שנקרא, כן, על הפרטים שלה. אמן. אבל בכל אופן הוא מתאר שם, זה משהו מאוד מעניין, הוא בא ואומר שאם רוצים להבין את הקושי של ימות המשיח, אז הוא אומר, אחד מהדברים הקשים שיש בזמן הזה, מהו? זה עצם העובדה שהחכמים הגדולים של הדור, יש עליהם שליטה של ערב רב. וזה, וואו, כשאתה שומע את זה, אז אתה נבהל. אמר, רגע, אני חשבתי שתמיד יהיה איזה משה רבנו, איזה מישהו פשוט, שאני נשען עליו, והכל נגמר, הכל בסדר. הוא אומר לך, לא, בימות המשיח אין את זה. בימות המשיח אין לנו להישען אלא על אבינו שבשמיים, נקודה. ואם אתה לא יכול לעשות את זה, ואתה חייב משענת קנה רצוץ, תאמין שזה איזה רב אחר, שיכול להיות שהוא בעצמו מבולבל, ויכול להיות שהוא בעצמו, כן, לא אחד מהלוחמים הגדולים של המשיח. וכמו שאנחנו רואים שהמציאות של העולם היא כזאת, זה שרוב התלמידי חכמים היום, זה לאו דווקא אנשים שהם לוחמים. הם לוחמים על ההישרדות שלהם. נקודה. לא משהו מעבר לזה. הוא רק תן לו את האפשרות לחיות בתוך המסגרת של העולם הזה, אתה מבין? באופן שיהיה לו מה להאכיל את המשפחה שלו, יהיה לו איך לשלוח את הילדים שלו לאיזה תלמוד תורה נורמלי, אם יש דבר כזה, כן?
או תיתן לי להתעסק באיזה משהו שאני אוכל להרוויח, ואפילו אם אני אצטרך לקבל זריקות בשביל שיהיה לי תו ירוק, כן, אז התלמידי חכמים האלה ייקחו את זה. זה סימן שהם מעורבבים. וכל תלמיד חכם, שאתה תראה אותו, וכל רב בישראל שתמך בזריקות, תדע שהוא כזה. זאת אומרת שהוא יש בו איזה צד של ערבוב. חלק מהם הם חכמים נפלאים, זאת אומרת, אתה תשאל אותם פסקי הלכה וכל מיני דברים כאלה, הם ידעו להגיד לך דברים נוראים. אבל בנקודה הזאת הם נפלו. זאת אומרת, בנקודה הזאת זה לא שהם נפלו, הם פשוט זה לא הבירור שלהם. לא כל הנשמות זה לוחמים של משיח, לא. רוב הציבור של העדה החרדית זה אנשים שורדים, בכדי שיעבירו את התורה מדור אחד לדור שני. וזה שיש ביניהם הרבה כאלה שקיבלו זריקות והם ימותו מזה, זה הגורל שלהם, ככה זה החלק מהבירור, מה שהקדוש ברוך הוא רצה, אנחנו צריכים פשוט את העיניים לראות את הדבר הזה, להבין שזה מה שקורה פה. אני רק בא להגיד, את הקושי של הדור הזה, הקושי של הדור הזה הוא זה. אתה מבין, יש לך איזה רב אחד שהוא כתב תפילה, הוא כתב תפילה על כשאתה מקבל זריקה של חיסון נגד קורונה. הבן אדם הזה הוא, מה קרה לך? מה קרה לו? וזה מה שקרה לו. הוא לא לוחם של משיח, הוא לא בקטע הזה של לנסות לבאר את המציאות, או יכול להיות שהוא בעצמו אולימינטי, לא יודע מה הסיפור שם. זה לא משנה, אתה מבין? העיקר הוא שכל אחד מאיתנו צריך לדעת, שאין לך פה איזה רב שאתה יכול לסמוך עליו, אין לנו לסמוך אלא על אבינו שבשמיים, כי זה הקטע של משיח, זה ליצור את הכתר הזה, ליצור את החיבור ללמעלה, וזה כל נשמה צריכה לעשות, ולא צריכה לעשות את זה על ידי מישהו אחר. אם מישהו חושב שאני אהיה לי אדמו"ר והוא יעשה את זה ואני אדבק בו, אז הוא טועה, זה לא ימות משיח. ימות משיח זה. זה כל אחד מאיתנו, זהו, לבד. וזה מה זה מפחיד? אף אחד מאיתנו לא רוצה להיות לבד. אבל זה הסיפור. כי אם יש קדוש ברוך הוא, אז אתה לא לבד אף פעם. כן, זה הקטע פה. וזה הקטע שצריך ליצור אותו. וכל הנשמות צריכות את התיקון הזה, כולם. ולכן ימות משיח הם כאלה קשים. זהו. עד עכשיו זה היה משהו כללי בערך הדיבורים שדיברנו עד היום. עכשיו אני רוצה להמשיך את זה. עכשיו מה קורה? דיברנו על המשיח בזמן הזה של הגלות. אז זה המשיח בזמן של הגלות זה כמו שדיברנו עכשיו. זה מין מאבק בתוך חושך נוראי, כן? עכשיו, יש זמן שהוא קורא לזה בזוהר, בלשון הזה, אני אקרא את זה בפנים. ובזימנה דהתאר קודשא בריחו לתקנה אלמין והתנעירו הדוון דשמה בשלימו. זה הזמן שהקדוש ברוך הוא מתעורר לתקן את העולמות שיאירו משמו יתברך, שם הוויה. כן? אז עכשיו שימו לב, על זה עכשיו אנחנו מדברים. זאת אומרת, שמה קורה? עד עכשיו הקדוש ברוך הוא כאילו לא נמצא. עובדי שהאולימינטי שולטים. והם שולטים שלטון טוטליטרי. כן, אבסולוטי. זאת אומרת, מה שהם רוצים הם עושים. כן? אבל יש זמן מסוים שבו הקדוש ברוך הוא עכשיו אומר, אני עכשיו באתי לתקן את העולמות. שהתיקון של העולמות זה שהם יאירו משמו. עכשיו, שהם יאירו משמו, מה זה? מה זה השם הזה? אז קודם כל, שנדע, מדובר פה על שם הוויה. שם הוויה זה י' כ' ו' כ', זהו. זה השם הזה. וכל המציאות של כל האלם, כל המציאות של כל האלם בכל 10,000 שנה, מהרגע שהעולם הזה יצא מהמציאות שזה הקדוש ברוך הוא וחוזר אליו, זה 10,000 שנה, כל זה יש לו צורה של שם הוויה, הדבר הזה. כן, כל התהליכים ותהליכי התהליכים פרטיים ופרטי פרטים שלהם, הכל נמצא שם, זהו. ועכשיו הוא בא להסביר לנו באופן מאוד מאוד כללי איך הדבר הזה קורה.
איך מאיר שם הוויה בתוך ההיעלם הזה, או בתוך המציאות הזאת. אז הוא אומר ככה, כשהוא יבוא, הקדוש ברוך הוא, להאיר את העולמות, בשם הוויה הזה, מה הוא יעשה? הוא יעשה פה איזשהו סוג של הכאה. מה זה הכאה? זה שאתה לוקח יוד, מכפיל אותו בה, יוד של שם הוויה, היוד הראשונה, כן? אתה מכפיל את זה בה הראשונה. אחרי זה, מה שאתה עושה, אתה עושה הכאה נוספת של הה בוו, כאילו אתה מכפיל את הה בוו, ואחרי זה אתה מכפיל את הוו בה. זהו, 3 הכפלות. זה כאילו, יש כאילו האותיות מכות אחת בשנייה, ושמכות אחת בשנייה זה לא היאבקות חופשית סתם, כן? אלא מדובר פה בסוג של הכפלה, שזה נקרא כמו הערה. שהיוד היא מהירה לכשעצמה, זה יוד. אבל כשהיא מהירה בבינה, כן? אז יש תוספת הערה של היוד בצורה שזה נקרא בינה. ואז יש לך מין מציאות נוספת, כביכול על מה שהיה לך קודם לכן. אחר כך, כשהבינה מהירה בתפארת, שזה הוו של שם הוויה, אז עכשיו נוספת לך פה סוג של הערה, שבהתחלה זה היה היוד מהירה בבינה. עכשיו הבינה קיבלה תוספת הערה מהיוד, והיא בעצמה מהירה בוו. והוו הזאת, שהיא מקבלת את התוספת הערה שהיא מקבלת, אז מכוח זה היא מכה בה האחרונה, זאת אומרת היא מוסיפה אור בה האחרונה, כן? וזה התוספת הערה שנכנסת למציאות. וזה מה שהקדוש ברוך הוא עושה בזמן שהוא בא לגלות את מלכותו, בהיעלם. וכמובן שזה בינתיים זה רק תיאור חיצוני לגמרי, כן? עכשיו ננסה להסביר גם מה מדובר פה. מי שהסביר את זה בצורה נפלאה מאוד מאוד, זה האדמו"ר מקומרנה, כן? שהוא היה שר הזוהר. וכשהוא בא להסביר את הקטע הזה, הוא עושה את זה בצורה יפה מאוד. זאת אומרת, אני צריך להוסיף פה עוד פרט, כן? כשאנחנו מדברים על שם הוויה י' כ' ו' כ', אז זה לא שם הוויה במובן הפשוט שלו, זה שם הוויה במילוי אלפין. מה זאת אומרת מילוי אלפין? זאת אומרת, אתה כותב י', אתה כותב י' ו' ד'. עדיין לא ראית א'. מתי אתה רואה אותו? כותב ה', אתה לא כותב ה' סתם, אתה כותב ה' א'. כשאתה כותב ו' של שם הוויה, אתה כותב ו' א' ו'. והאחרונה היא גם כן ה' א'. זה נקרא מילוי אלפין. כן? וכשאתה מכה באותיות האלה, למשל אתה עושה י' כפול ה', כשהן ממולאות באלפין, כן? זה יוצא 120. י' זה 20, ה' זה 6, ה' זה ה' וא', ביחד בגימטריה 6, אז יוצא לך 120. אחרי שאתה מכה ה' בו', זה יוצא 78. למה? כי ו' זה 13, ו' א' ו', כן, זה 13, והה זה 6, כמו שהיה מקודם, זה ה' עם א', אז ביחד זה יוצא 78. אחר כך שוב אתה מכה ו' בה, שזה התפארת שמכה במלכות, בה' האחרונה, עוד פעם 78. אז מה יוצא? יוצא לנו 120 ופעמיים 78. ואם אתה תחבר אותם ביחד, יוצא גימטריה אור. כן? שזה 276. זה המספר. 276 גימטריה אור. מה אכפת לי אור? אז זהו, עכשיו אני נכנס קצת יותר לתוך ההסבר של על מה מדובר פה, כשבא הזוהר ואומר שכשיתעורר הקדוש ברוך הוא לתקן את העולמות, ויאירו העולמות משם הוויה. ככה הוא אומר. והוא אומר שבסך הכל כל הגימטריה הזאת יוצאת אור.
זאת אומרת שסך הכל, כל ההערות של השם הוויה הזה, כן, הם מהירים בבחינה שזה נקרא אור. ואם אתה תיקח עכשיו את השם הוויה הזה מצד עצמו, השם הוויה במילוי אלפין, זה גימטריה 45, שזה גימטריה של שם אדם. אדם זה בגימטריה 45. אז זאת אומרת שכל השם הוויה הזה בעצם זה צורת אדם. ותכף אנחנו נסביר איך זה נראה צורת אדם. כן, שבצורת אדם, באופן כללי לגמרי, אנחנו רואים שהאדם יש לו חוכמה, יש לו בינה, יש לו גוף, שזה התפארת, ויש לו את הבחינה של מלכות, שזה צריך להבין מה זה, כן, אבל יש לו. עכשיו, אם אתה מצייר את השם הוויה הזה, בצורת אדם, אז אתה רואה שהחוכמה זה הכי פנימי. אחרי זה יש את הבינה, שזה הבית של החוכמה, שזה, יש בו צד חיצון. אחרי זה יש את התפארת, שהתפארת והמלכות, כן, הם בנים של החוכמה ושל הבינה. כן, שהתפארת הוא פנימי יותר מהמלכות, כן, והמלכות חיצונה מהתפארת, והאור זה הצד החיצון לגמרי בצורת אדם הזה. הצד החיצון ביותר באדם, כשאתה מסתכל על האדם, אתה רואה את האור שלו. אתה יודע שיש לו חוכמה, שיש לו בינה, שיש בו מידות ויש בו זה, אבל אתה רואה, כשאתה מסתכל, אתה רואה את האור. ומאיזושהי סיבה, הקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה? הוא רוצה להאיר את האור הזה. למה? ככה. תכף אנחנו נראה למה. כן, מה יוצא? יוצא שיש לך פה משהו נפלא מאוד. יש לך פה איזו צורת אדם, כן? יש לך צורת אדם שיש לו חוכמה, והחוכמה שלו היא צריכה להאיר את הבינה. כמו שאמרנו שאין בית אלא אישה. זאת אומרת שהאישה, הכבוד הגדול ביותר של אישה זה שיש לה בעל חכם. כן, שהיא כלי לאור של חוכמה. ואם חס ושלום הבעל שלו לא כזה, אז אין בושה יותר גדולה מזה. ויש מקרים שנשים שהבעל שלהם מפקשש, מתחילות לעורר את הדינים עליו, וזה העניין שזכה עזר. מה זאת אומרת זכה עזר? זכה עזר ולא זכה כנגדו. זאת אומרת, אם הוא לא זכה להיות חכם, אז היא תהיה נגדו. למה? כי ככה הקדוש ברוך הוא ברא את המציאות. הוא רוצה, כן, שהאיש הזה יאיר מהחוכמה, והאישה, היא הבינה שלו, ואם הוא לא עומד בתנאי, אז היא מכה אותו, כנגדו. אבל אם הוא חכם, אז היא תעשה את הכל, בכדי שהאור של החוכמה שלו ירד לתוך המציאות. כן? אז עכשיו מה אנחנו רואים? אז אנחנו אומרים דבר כזה, שאם אנחנו מסתכלים עכשיו, כן, על כל המציאות האנושית הזאת, כל העולם הזה כולו, אז כל העולם כולו, יש בו איזה צד כזה, שהנשמות הם הפנימיות של המציאות, וכל הדומם, צומח, חי, מדבר, כל הגלקסיות, כל המציאות הזאת, זה מציאות חיצונית שהיא נפעלת על ידי הנשמות בעצם. זאת אומרת, הנשמה היא קובעת את הצורה של האדם. גם סתם ככה, אתה מסתכל על אדם. אז מי שיש לו את הכושר הבחנה בדבר הזה, הוא לא חייב להיות רופא דווקא, כן? אבל אם אתה מסתכל על האדם בצורה חיצונית שלו, אז אתה תדע מה יש בו. שזה על זה נאמר, חוכמת אדם תאיר פניו. כן? ומי שיודע לראות את זה, הוא יראה את זה בכל המציאות הפיזית שלו. במיוחד זה בא לידי גילוי בעניינים מסוימים, שזה בתווי הפנים, בכף היד, בכף הרגל. כן, אלה שמבינים את החוכמה הזאת, או שיודעים ללמוד את זה. אבל באופן כללי, מה הסיפור? הסיפור הוא, זה שכל היקום הזה, כן, הנקודה הפנימית שלו זה נשמות ישראל, שלשמם נברא כל הקטע הזה. עכשיו, בנשמות האלה, כשמאיר אור החוכמה, כן, כשמאיר אור החוכמה, כן, והוא
מאיר בתנאי, כן, התנאי והאור של החוכמה עובדים ביחד, כן, כמו שאמרנו שאין בית אלא אישה, והאישה היא נקראת אם, אם זה מלשון תנאי, כן? אז עכשיו מה שיוצר, זה יוצר מצב כזה שיש לך חוכמה, שזה ידיעה של הבורא עד כמה כן, עד כמה שהאדם הזה יכול להשכיל בדבר הזה, ויש את התנאי שהוא עומד בו, שלכן מאיר בו אור החוכמה. כי אם בן אדם לא עומד בשום תנאי, אור החוכמה לא מאיר. כן? עכשיו מה זה יוצא? ברגע שכן מאיר החוכמה, כן? והחוכמה והתנאי עובדים ביחד, זה כמו אבא ואמא, כן? שהאבא ואמא, האבא מאיר את הצד של החוכמה במציאות, והאמא בונה בית לדבר הזה, אז שנולדים להם ילדים, שזה הבחינה של איך השכל הזה יורד לתוך המציאות, זה ההנהגה של הבורא בעצמו. כשההנהגה של הבורא זה התפארת, זאת אומרת זה החסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, שזה המידות שהן פועלות בהתאם לחוכמה והבינה של האדם. בכל אדם זה כך, באופן פרטי, אני מדבר באופן פרטי, ודיברתי קצת באופן כללי, אבל בוא נדבר באופן פרטי, זה יותר קל להבין את זה. זאת אומרת, סתם אתה מסתכל על אדם, ואתה תראה שהוא מתוקן במידת החסד. מה זאת אומרת שהוא מתוקן במידת החסד? זאת אומרת שיש לו יד ימין כמו קסיוס קליי, קסיוס קליי כבר אני חושב רוב האנשים לא יודעים מי זה. מכירים אותו כמוחמד עלי. מוחמד עלי, גם אותו לא יכירו כבר, אבל נניח את איזה אלוף אחר בקראטה, כן, ידעו, אני לא יודע, סתם אני אומר, אבל נניח שיש מישהו, כן, שהוא בעל חסד. אז בעל חסד, מה זה אומר? זאת אומרת שהיד ימין שלו, שזה היד שלה, היא מביאה לידי גילוי את צורת החסדים שבו. אבל זה אומר שיש לו שכל של חוכמה ובינה, שהם אלה שמפעילים את החסד הזה. החסד זה לא סתם. יש מידה מסוימת של אדם נולד בשורש של החסד, אז יש לו אפשרות להיות בעל חסד. זה לא אומר שהוא יהיה. הוא צריך להחכים ולהיות בעל בינה, בכדי להוציא לפועל את הדבר הזה, את המציאות הזאת של היותו איש חסדים, כן? אחרי זה אותו דבר גבורה. איזה גיבור הכובש את יצרו? מה זה סתם מישהו נהיה גיבור? אלא הבינה שלו היא גורמת לו שהוא יהיה גיבור. זאת אומרת, הכוח של הגבורה הוא מותנה בשכל שלו. ואם אתה רואה מישהו שהוא גיבור, אז אם הוא גיבור אלוקי, אז הוא יהיה גיבור הכובש את יצרו. ואם הוא פחות מזה, אז הוא יהיה גיבור הכובש את יצרה. כן? אנחנו צריכים להבין, אתה מבין את המציאות הזאת שאתה רואה למשל אנשים שהם עובדי עבודה זרה. כן? אז עובדי עבודה זרה, הקטע שלהם זה שהם הוא אוכל 2 כפות אורז ביום. או שהוא באיזה קטע של גבורה, אני יודע, כמו איזה ברוס לי נגיד, או משהו מסוג זה. אז אתה רואה שזה כוח של גבורה, אבל זה לא מחובר לאלוקים. אז זה לא גבורה אמיתית, זה גבורה של טומאה, זה כוח טומאה שיש בהם. כל עובדי עבודה זרה, עם כל הפרישויות שלהם וכל העניינים האלה, זה כוח של גבורה לכאורה. אבל בעצם זה מגלה הכוח של, זה מגלה את האני שלו. כאילו את האני שלו בבחינה של הרצון העצמי שלו. רצון עצמי, זה הראשי תיבות של רע. זה שמעתי בשם הרב הרב ברג, הרב שרגא ברג. כן, אז הוא אמר את זה, הוא אמר שראשי תיבות של רע זה רצון עצמי. והצדיק, כן, אז אתה רואה אצל ברוסלי, אתה רואה גבורה. יש לו כוח רצון חזק מאוד לדבר הזה, אבל זה רצון עצמי. זאת אומרת שהוא מביא לידי גילוי את עצמו. כל הגבורה הזאת זה שלו כביכול, זה הוא, זה מי דה. אבל אצל הצדיקים, הכוח של הגבורה שלהם, זה שהם מצמצמים את עצמם לרצון האלוקי. זה לא רצון עצמי, לכן זה לא רע. כן? לכן הכוח של הקדושה הוא בבחינה הזאת של הכובש את יצרו לעשות רצון השם.
כן? או שמדמה את הרצון שלו לרצון השם וכו'. עכשיו, אז מה שיוצא, אז יוצא שיש לנו בצורת אדם מין קטע כזה, זה שבן אדם, כמה שיש לו חוכמה, אז ככה הוא יעמוד בתנאי יותר גדול. כן, החוכמה היא תמיד מכריחה תנאי. כן, בכדי שיהיה לה קיום. ואחרי זה יש איזה תולדות בהנהגה, שזה הוו של שם הוויה, והגילוי של הדבר הזה זה במלכות. והגילוי החיצוני ביותר של המלכות זה האור. כן, וזה מה שאנחנו רואים בשם הוויה, שהוא בא להגיד לך שיורד האור אינסוף לתוך השם הוויה הזה, הוא מאיר האור אינסוף הזה את היוד שמכה בה, שמכה בוו, שמכה בה, האחרונה, שזה המלכות, אז בסופו של דבר מה שיוצא, זה יוצא שהאינסוף מאיר בתוך האור עצמו. והאור מהו? אור זה אותיות רע, עם וו, כן, עם וו באמצע, כן, שהרע הזה הוא כביכול נשלט על ידי הוו באמצע, כן, שהוו שממשיכה את אור אינסוף לתוך המציאות הזאת, היא הופכת את זה לאור. ובאור יש שתי אפשרויות. האור של האדם, סתם אדם, אם יאיר בו האינסוף הזה, כמו שאנחנו מדברים, כל ההכרות האלה, כן, אז האור שלו יאיר מהוו הזה. ואז החיים החיצוניים שלו, זה הכוונה, האור שלו. זאת אומרת, המציאות שלו בצורה שבה הוא חווה את המציאות הזאת. את הדומם, צומח, חי, מדבר, כל זה זה האור של נשמות ישראל. כן, צריך לתפוס עכשיו את נשמות ישראל, אתה מבין, כמרכז של כל היקום, כן? וכל היקום כולו. במיוחד המקום שבו הדבר הזה בא לידי גילוי. וזה בא לידי גילוי, תראה, היקום הוא אדיר. מצד כל הגלקסיות וכל העניינים שלו, אבל אנחנו רואים שבתוך היקום הזה יש איזה מקום שהוא קצה של סיכה, זה אבק, זה כלום. שזה כדור הארץ הזה, אתה מבין? שבערך היקום זה איזה, מה זה בכלל? אתה מבין? זה לא... אבל זה נמצא שם, כי מדובר פה על משהו שאין לו מקום. כי אנחנו מדברים על משהו שהוא אין סוף מצד המציאות שלו. כן, והמקום שלו בתוך המציאות של העולם הזה, זה איזה צורה גשמית. אבל הגשם זה רק לבוש. כמו שהאור הזה זה רק לבוש של השם הוויה הזה שאנחנו מדברים עליו. כן? עכשיו, אז מה שיוצא, זה שהאור הזה שאנחנו מדברים עליו, זה האש, רוח, מים, עפר, שהמציאות הזאת בנויה ממנה, שמרכיבה את הדומם, צומח, חי, מדבר, כמו שעשינו באיזה שיעור פרטי מיוחד על הנושא הזה, בכדי שנוכל להגיע למה שאנחנו מדברים בו עכשיו. כן? עכשיו, אז מה שיוצא, אז יוצא שיש לך כאן איזה מין אור, שהאור הזה זה שאלה, זה יאיר מברוסלי, או ממשה רבנו. אתה מבין? זה יאיר ביבי נתניהו, עם שר הבריאות שלו, או שזה יאיר מהשם יתברך, מהנשמות של המשיח שחיות בתוך המציאות הזאת. אז עכשיו עדיין אנחנו נמצאים במי מצב שהאור הזה, כן, הוא נשלט בצורה חזקה מאוד מאוד. אנחנו עדיין בצד הזה של שליטה, של הצד החיצון, כביכול המשיח עדיין הוא פועל בתוך אסתר, הוא בגלות. כן, אבל עכשיו יש איזה מין קטע כזה, זה שהקדוש ברוך הוא עכשיו כבר הוא מתחיל להעיר את הדבר הזה. כן? זאת אומרת, עכשיו כבר הסיפור הזה הוא פה. ועובדה שאנחנו מדברים על זה, אנחנו מדברים על הדבר הזה, ואתה רואה שבנשמות, אם הם רוצים ואם לא רוצים, יכריחו אותם להיכנס לתוך הדבר הזה. כי אם לא, אז אנחנו ניכנע, כמו כלבלב ששוכב על השטיח, אתה מבין, עם הרגליים שלו ככה, והוא דקדקו אותי בבטן, כן? אז אנחנו נשכב על השטיח, ונגיד לביבי נתניהו, תביא לנו את שוואב, תביא לנו זריקות, תביא לנו את איך קוראים לו, נוח הררי הזה, אתה מבין? שישלוט בנו, אתה מבין, עם החוכמה שלו, ואנחנו כולנו נהיה עבדים, ונחיה עבדים בכיף. למה הם מתכננים פה שהם יחסלו כמעט את כל המציאות בכדי שאפשר לנהל פה משהו יפה, כן? ואלה שישארו, הם יחיו, אל תשאל באיזה קטע.
כן? תשאל את יובל נוח הררי, הוא יגיד לך, הוא מתכנן פה עולם שאנשים חיים על סמים, אתה מבין? ובכל מיני, כבר המדיה היא תהיה מאוד משוכללת, אתה מבין? הכל יהיה תלת ממד. אתה תחיה איפה שאתה רוצה, בהתאם למה שהתוכניות של המחשב הכללי יאפשרו לך, אתה מבין? והם יהיו מאוד רב גוונים, אתה מבין? בכל ענייני אכילה, אנשים, טיולים, מה שאתה רוצה, הכל יהיה שם תלת ממד, אתה כבר לא תדע מה המציאות ומה לא. אתה מבין? אתה תעדיף לחיות בתוך החלום הזה משבמציאות. וזה איך שהם מתכננים לשלוט על אנשים בצורה כזאת. עכשיו, מה הקטע פה? הקטע הוא זה שבמציאות היום, זה הולך לכיוון הזה. זה הולך לכיוון הזה, אבל למה זה הולך לכיוון הזה? בכדי לעורר את הנשמות, להגיד לא, אני לא מוכן שזה ילך לשם. אני לא מוכן שיקחו אותי לשם, ולא את המשפחה שלי, ולא את הילדים שלי, ולא את עם ישראל, ולא את העולם של הקדוש ברוך הוא. כל אחד לפי העניין שלו. אז זהו. אז מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים שיש איזה זמן, שבו, כמו שהוא אומר כאן, תראו איך הוא כותב את זה. בזימנה דהתאר קודשא בריך הוא לתקנה אלמין, שהוא בא לתקן את העולם. מה זאת אומרת לתקן את העולם? העולם זה פנצ'ר? מה זה לתקן את העולם? לתקן את העולם הכוונה שהעולם הוא מתקן. האלם כולו הוא מתקן לאור אינסוף. ועכשיו כשהוא בא לתקן את המתקן הזה, להאיר את שם הוויה במציאות, כן? אז מה שהוא יעשה, הוא יאיר את השם הוויה הזה, שזה ביוד ה' ו' ה'. ועכשיו, כמו שאמרתי מקודם, אמרתי שמי שתיאר את זה יפה, מי זה? זה הזוהר חי. זוהר חי, באותו קטע של פרשת שמות דף שביעי, אז שם הוא כותב כך. כשהוא בא להסביר את המיתוק של האור. האור, כמו שאמרנו, זה יכול להיות אור עם צרעת נוראית של גילויים של רצח, אולימינטי, אדרנוכרום, זנות ברמות על, אתה מבין, אוכל, כל הגועל נפש שיכול להיות, שזה מה שבעצם שולט עכשיו באור, כן? ואנחנו את האור הזה צריכים להפוך לכותנות אור. וזה התיקון של העולם הזה. זה להפוך את האור הזה לאור בעצם. שאז מה זאת אומרת להפוך את זה לאור? כן. מה זאת אומרת להפוך את זה באור באלף? כותנות אור להפוך לאור. איך אתה עושה את זה? אלא לכתחילה זה אור. למה? כי הקדוש ברוך הוא מסתכל בתורה ובורא אלמה, הוא בורא את האלם. על פי האותיות של התורה, שהתורה היא כולה אור. כן? והמציאות היא שהמודעות היהודית היא נותנת לזה תוקף, אם זה יהיה אור בשליטה אולימינטית, או שזה יהיה אור בשליטה של משיח או משה רבנו. כן, זה הסיפור פה. עכשיו בואו תראו איך הוא כותב את זה. הוא כותב בהתחלה את הקטע את החשבון שאנחנו עשינו. החשבון של היוד וו ד' שהשם הוויה מכה, היוד מכה בה, כן, שזה יוצא 120, אחרי זה ה' מכה בו' זה יוצא 78 וכו'. הוא עושה את החשבון הזה, לכן אני אדלג על זה, ואז הוא כותב כך. כי כל אורות אלו, נפש רוח נשמה היה, חוזרים ומכים ומאירים באור נוגה, לזככו ולהערו באורות של דבקות וחיות תורה ומצוות ומידות טובות. אני אנסה להסביר. אז הוא אומר כך, כל האורות אלו שהם נפש רוח נשמה חיה, נפש רוח נשמה חיה זה בדיוק שם הוויה הפוך. נפש זה ה' האחרונה, רוח זה ו', נשמה זה אות ה' הראשונה, ויוד זה החיה, שזה החוכמה, כן? אז הוא אומר לך, כל האורות האלה זה האורות של הנפש רוח נשמה חיה, שחוזרים ומכים ומאירים באור.
באור הוא קורא לזה נוגה, שזה קליפת נוגה, שזה עניין שאני אסביר אולי בהזדמנות אחרת, אבל הנוגה, הכוונה שיש סוג של קליפה שיכולה לתפוס צד או טוב או רע, בהתאם לאור שמאיר בה. וכשמאיר אור אינסוף בדבר הזה, אז הנוגה הזאת היא נהפכת לדבר חיובי, שזה התיקון של עם ישראל בעצם בעולם, ואם לא, אז הנוגה זה מאיר מהאולימינטי. כן? ומה שהוא עושה, האור הזה, הוא מזכך את האור הזה, והופך אותו לאור, אור ממש. כשהמערכת הזאת של האדם מאירה, שיש לו חיה, נשמה, רוח ונפש, שמקבלים אור אחד מהשני, כן? אז הדבר הזה בסופו של דבר מאיר את הקומה שלו ומאיר את האור בעין, את האור שלו, שהאור הזה, כשנכנס באור אינסוף הוא נהפך לאור. ואז כל המציאות של האדם, כל החיים שלו, כל מה שהוא הופך, כל מה שהוא עושה, זה נהפך לאור. וזה מה שאנחנו אמרנו כמה פעמים, שהצורה של אדם, הצורה של האדם היא כזאת, זה שכל אחד הוא בעצם אומן. ומה הכוונה אומן? אומן זאת אומרת, אמרנו, מה אומן עושה? אומן לוקח מציאות חיצונית, כן, כמו צבעים, כמו אבן, והוא מפסל את האבן הזאת, ועם הצבעים האלה הוא עושה ציורים, והוא לוקח, בדיוק, מכניס צורה לחומר. זאת אומרת שהוא מכניס צורה לתוך החומר, כן, מה הכוונה? זאת אומרת שהוא הופך את האור לאור. ולמעשה זה מה שאמרנו, שכל הנשמות של ישראל הם כולם אומנים בעצם. למה? כי נשמה זה צורה שנכנסה לתוך העולם הזה, והיא צריכה להביא לידי גילוי את אור אינסוף בתוך המציאות. זאת אומרת שמה שהיא עושה, היא ממשיכה את השם הוויה הזה לתוך המציאות, אם היא רוצה ואם היא לא רוצה. זה התפקיד שלה. אם היא לא רוצה, כי זה הבחירה של האדם, אתה יכול לבחור לעשות את זה, ואני יכול לבחור לא לעשות את זה. אני יכול לבחור להעיר את אור אינסוף לתוך המציאות הזאת, או אני יכול לבחור, מה זה לא לבחור? אני לא בוחר. אני בוחר לא להיכנס לתוך המציאות של התנאי הזה. כן? ואז יש לי, אני חופשי. כן, אני חופשי. לעשות כרצוני. אתה חופשי, כן, אתה חושב שאתה חופשי. אתה עבד אולימינטי חופשי. כן? זה הקטע. ומישהו מקבל עליו את השעבוד במרכאות לתכלית, הוא נהיה בן חורין. זאת אומרת, בעצם העובדה שהוא קשר את עצמו לתכלית, שהתכלית שלי זה להיות מישהו שמעביר את אור אינסוף לתוך האור הזה, כן? ולחיות את המציאות הזאת עם האור אינסוף הזה, אז הוא נהיה בן חורין. והקדוש ברוך הוא מתייחס אליו, אלה הבנים של הקדוש ברוך הוא בעצם. כן? זה ישראל אשר בך את פער. למה? שזה הישראל הזה, זה מישהו, הוא מאיר את אור אינסוף בתוך המציאות הארסית. ולכן יעקב מקבל את השם ישראל רק כשהוא נכנס לארץ ישראל. שארץ ישראל זה הארץ שבה מאיר הקו הזה של אינסוף לתוך המציאות. ועכשיו אני אסיים בזה שאני אקרא לכם איך האדמו"ר מקומרנה עליו השלום, כן? ממש מדריך לכל המשיחין הוא, האיש הזה. כן, כי הזוהר בעצם, מה שקורה, הזוהר הוא סך הכל זה ספר שרבי שמעון כתב אותו בכדי להסביר את הגאולה. לתת לה הסבר, להבין, שאנשים יבינו מה קורה פה בעולם הזה, כן, זה הזוהר. והוא כתב באור על הזוהר, שמסביר איך העסק הזה עובד. אז לכן הוא המדריך תיירים של כל אלה שמנסים להאיר את ההיעלם. כן, להפוך את האור לאור, מה שנקרא. אז הוא אומר כך,
כן? כי כל אורות אלו של נפש רוח נשמה חיה, חוזרים ומקים ומאירים באור הזה, לזככו ולהאירו באורות של דבקות וחיות, תורה ומצוות ומידות טובות. ועכשיו הוא מסביר, מה זה ההכאה של היוד בה? הוא אומר ככה, בייחוד יוד פעמים ה' יוצא אור ייחודים ומחשבות קדושות. זאת אומרת, כשבאדם חי באופן שהוא מסובב בתוך המערכת הנפשית שלו מחשבות קדושות. אור של ייחודים ומחשבות קדושות. זה סימן שהיוד מכה בבינה. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו יש לו קטע כזה. זה קטע שלא לא קל לעשות את זה, וכמובן שיש על זה יצרה חבל על הזמן. דיברנו על זה מתוך האסתר, על הפורים. כן. של ייחודים בכל דבר ודבר. נכון, נכון, בדיוק. גם אני סתם נתתי איזה דוגמה פעם בקטע של משלוח ורדים. אז שם סופר על הסיפור של האישה הזאת שהייתה חולה במחלה סופנית, והרב קרליבך, הוא לימד אותה את הקטע הזה, לעשות את הנקודה הזאת. זה מה שהוא לימד אותה. הוא בא ואמר לה, תראי, את צריכה להכניס אור של ייחודים ומחשבות קדושות לתוך המציאות, ואז אור אינסוף ישרה בך. הוא תמיד בקדושה שלו, הנשמה הקדושה של האיש הזה, כשהוא נפגש עם האישה הזאת, הוא ישר הרגיש מה חסר לה. הוא הבין שהאישה הזאת, היא סובלת את כל הצער הזה, ומצד שאור אינסוף לא מאיר בה. אז האור הזה נהפך לה לאור רע, כן? והוא במשלוח ורדים הזה, אתה מבין? אז הוא מילא אותה לאט לאט. זה דבר שהוא הדרגתי, וזה מאוד קשה לעשות טוב, אני כתבתי איזה סיפור, אתה מבין? כאילו שגדי יכול לעשות את זה. ובאמת הוא יכול לעשות את זה. אבל כמו שאבא שלו אמר לו, זה לא דבר פשוט, התרגיל הנפשי הזה, אבל תדע שזה עובד. כן? וכל אחד מאיתנו, לפי מה שכתוב פה, בבחינת משיח שבו, הוא מחויב בזה. הוא כותב את זה. הוא אומר לך, ייחוד יוד פעמים ה', אז יוצא אור ייחודים ומחשבות קדושות. זה הייחוד הראשון. הייחוד השני, שזה ה' פעמים ו', אז הוא אומר, מהירה הבינה בדיבור ולימוד תורה לשמה, לזכות הרוח, לעלות ולברך חלקי נוגה לטוב, על ידי תורה ותפילה. עכשיו אני אנסה לעבור על מה שהוא אמר פה. הייחוד הראשון זה להכניס לתוך המציאות של האדם מחשבות קדושות. מחשבות של ייחוד, מחשבות קדושות. בייחוד השני, אז הוא אומר, מהירה הבינה בדיבור. מה זאת אומרת מהירה הבינה בדיבור? זאת אומרת שאם אני אומר שהבינה זה משהו שנמצא בראש של האדם, כן? והצורת דיבור שלו, זה כמו שאנחנו אומרים, שמה זה הדיבורים של הקדוש ברוך הוא? זאת אומרת, כל המציאות זה בעצם דברים, שמה הדיבורים של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שבכל הדברים שאתה עושה, אתה צריך להאיר את האור של הבינה הזה, וזה נקרא להאיר את הדיבורים, כן? את הדיבורים שלך, כן? אז הוא אומר כזה דבר. בייחוד ה' פעמים ו', מהירות הבינה בדיבור ולימוד תורה לשמה, לזכות הרוח. מה זה לזכות הרוח? שאמרנו שהבינה מהירה ברוח. זאת אומרת שעכשיו נכנסת הנהגה קדושה בהתאם למחשבות שבאו בשורש של היוד הראשונה שמכה בה. אז עכשיו הדבר הזה מאיר את הדיבורים של האדם, מאיר את כל הדברים שהוא עושה. ואז במילא, איך זה מאיר? זה מאיר מצד שהוא תופס שכל המציאות שאני מתעסק בה, זה הכל מצוות. ואין פה בעצם שום דבר חוץ ממצוות. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מסתכל בעולם, הוא מסתכל בתורה ובורא את האלם, אז בעצם האלם זה תורה. כן? ועכשיו שאתה לומד לחיות את האלם בצורה כזאת,
זאת אומרת שאתה מבין דבר, זאת אומרת אתה נכנס לתוך הדיבורים של הקדוש ברוך הוא, ואתה תופס שכל מה שקורה לך זה זה. כן, אני אתן לך דוגמה, הדוגמה הכי קלה. באדם הלך ברחוב, כן? מישהו הסתכל עליו ואמר לו, דרוס את הדוס. הרגיז אותו. הרגיז אותו, אם הוא יודע קראטה, אז בביתה אחת הוא מעיף לו את הראש. אבל אם הוא פתאום תופס, רגע, זה לא הוא עשה את זה. זה הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה, וברא את האדם הזה שיגיד לי דרוס את הדוס. כשהוא מבין את זה בצורה כזאת, אז גם זה נראה אחרת לגמרי, אז אין מקום לשום דבר. ביתה אחישנה, אולי צריך שיהיה כאן, כן? זאת אומרת, עכשיו הוא צריך להחיש את הקטע הזה, לזרז את המחשבה הזאת, להכניס לתוך המציאות של החיים שלו, לגרש את כל החושך שמלא שנאת חינם, לשנוא את המסכן הזה שכך דיבר. זה נקרא שהוא הכניס את הבינה בתוך הוו, בתוך הדיבורים שלו, בתוך הדיבורים של המציאות שאותה הוא חי. ואחרי זה הייחוד האחרון, ובייחוד ו' פעמים ה', מאיר הרוח לנפש לעשות מצוות ומעשים טובים בשמחה. לברר את הנפש מהצד הרע של קליפת נוגה. זאת אומרת, בן אדם יכול לקיים מצוות, עם פרצוף חמוץ. למה? כי הוא חייב. אתה מבין? שולחן ערוך אמר, ואני לא יכול לעשות אחרת. איזה מסכן אני. כשבן אדם חי בצורה כזאת, אז האור הוא נשאר אור של פיל. אתה מבין? אור קשה מאוד מאוד. עכשיו, אבל אם האור אינסוף הזה נכנס בתוך החוכמה שלו, שמאיר את הבינה, שמאיר את הדיבורים במציאות, והוא עכשיו קולט זה, הכל זה דיבורים, וזה הקדוש ברוך הוא עושה. ואני אהיה כולי מלא שמחה לעשות רצון בורא יתברך, כן, זה הבחירה של האדם, זה לא איזה עניין שבגלל שזה אור שזה דיבורים של הקדוש ברוך הוא שמסתכל בתורה ובורא את העלמא הזה, כן, אז בגלל זה אני מתמלא בשמחה. להבא, אני מלא בדיכאון מצד המציאות הזאת לכאורה, אבל אתה צריך לבחור, לשמוח בתוך המציאות הזאת, וזה הבחירה של האדם, וזו בחירה נוראית, ובדור שלנו אנחנו כולנו שרויים במין מראה שחורה, כמעט כולם, שרויים במין מראה שחורה שלא נותן לנו את הכוח לשחרר את המציאות התחתונה הזאת מהצד הרע, הכבד הזה שבה, שחוסם כל הערה מצד המציאות שלה. וגם אז התורה ומצוות שאנחנו מקיימים היא בתוך מראה שחורה שאין בזה שום אור. והדבר הזה גורם לזה שהאין סוף הוא מגמגם כאילו בתוך המציאות. זאת אומרת, זה מאיר פה באיזה מין צורה וזה נעצר, בעצם זה לא מתקן את האור. זהו. אז כשהקדוש ברוך הוא יבוא לתקן את העולמות, כן, את ההיעלם, אז מה שהוא יעשה, הוא יאיר את השם הוויה הזה. והשיעור הזה זה שיעור אחד. האמת, כבר עשינו כמה שיעורים על הבחינה הזו של שם הוויה, לפני איזה כמה חודשיים, 3. סדרה של אדיר במרום. כן. אבל פה זה משתלב עם הלימודים שאנחנו מדברים על העניין של We want משיח now, ואם באמת אנחנו רוצים את זה עכשיו, אז תהיה בשמחה קודם כל, אתה מבין, על כל התורה שאתה מקיים, ועל הדיבורים שאתה מבין שיש פה, ועל העניין הזה שזה יכניס בך, אתה מבין, צורה של מחשבות טובות. כי פה אנחנו מדברים על זה בבחינה של איך זה בא מלמעלה למטה, כן? אבל בסופו של דבר יש קטע כזה, זה כמה שאתה מתגבר יותר למטה, אז אתה בעצם מגביר את האור אינסוף הזה שיכנס תוך המציאות. ויהי רצון שאנחנו כולנו נוכל לעשות את הדבר הזה, כן? ולזכות, כן? להשתתף בתוך הפלא הנורא הזה של המציאות. שהקדוש ברוך הוא יזרז לנו את הצורה של התיקונים האלה, והכל יהיה בשמחה או בטוב לבב, בפסח הנפלא והנורא הזה. עד כאן.